כידוע לכם, ישראל עומדת לגרש את האריתראים שלה לאוגנדה, למרות שאוגנדה מכחישה שיש לה איזשהו הסכם עם ישראל לגבי זה, והדיווחים מאוגנדה אומרים שם למגורשים שלנו לא מחכה שם שום דבר טוב, אז שלחנו את לוני פלג כדי לבדוק אם לפחות מחכה להם שם כדורגל. שלום מודי וחברים באולפן וברוכים הבאים לאוגנדה. למה לא אוגנדה באמת? מדינה יפהפייה, פוריה, מינרלים, יש פה אפילו מלא זהב, אבל ברצינות, אפילו בכדורגל הם יותר טובים מאיתנו היום. אנחנו נמצאים במקום ה-99 בעולם, אוגנדה במקום ה-73. אני רוצה עכשיו להראות לכם איך נראים החיים בכפר קטן באוגנדה. ממש ברי מזל היום, יש ברקע להקה ענקית של פילים. אנחנו מכירים את השם אידי אמין דאדה, בעיקר בגלל מבצע אנטבה, הוא דיקטטור, אכזר, הוא גרם למותם של קרוב לחצי מיליון אנשים. הגענו לאזור עינויים, אף אחד לא יצא מפה חי. How many people have been murdered here? 26,000. What? 26,000 people. אף אחד לא ידע על המקום הזה, אידי אמין דאדה. Israelis to build it. I don't believe you. Really? Yes. Okay. He liked football as well? Yeah, so much. He liked football so much. Really? So much. Yeah. Idi Amin liked football. He liked boxing. He liked everything in sports. He was a very good sportsman. Actually, during his time as a leader in Uganda, Uganda was really dominating in sports. אנחנו כרגע בקבירה village. He's taking me to play football. Yeah. Right? Yeah. In the local team of the village? You guys have a name to the team? It's called Kabila FC. And this is the way to the football pitch? Yeah. Through the banana tree. זה אחד הדברים שאני חייב באפריקה. אני שואל אותם איפה המגרש, אומרים לי פה, ממש. אנחנו הולכים כבר איזה 20 דקות, פחות או יותר. So this is the team bus? Yeah. בואו נראה אם אתם יכולים לנחש כמה אנשים אנחנו על האופנוע. מגרש במצב נוראי, כמו שאתם יכולים לראות, מלא זבל, בקבוקים, חרה של פרות. תראו מה יש באמצע המגרש, תראו. סלעים, אבנים, מה זה? We are playing a tournament, they put around 300. A winner takes a 300 and a trophy. Today we are playing group stages and tomorrow. Then next weekend we shall have semi-finals and finals. המשחק התחיל, אתם יכולים לשמוע את הקהל מאחורי צועק, יש אפילו שדרנים מסתבר. צ'ירוג'י, צ'ירוג'י, צ'ירוג'י. ממש כמו פעם ביציע אפשר לראות אנשים יושבים על העץ. יש פה התרגשות, יש פה קריין. רציתי לראות את המשחק של מן סיטי, ואני לא רואה אותו, לפחות אני שומע אותו. מה זה פה? One is to Man City. כמו פעם. Energy snack. Sugar cane. Yeah, I know. It's the local energy drink. You want like Red Bull? No, thank you. נתן ועולה לחיבורים, 2-0. What is your name? My name? Yes. It's Masayans. Masayans. Yeah. You are the manager. Yeah? The manager of the red team. Good luck. Yeah. המשחק הסתיים, ניצחנו 5-0, אנחנו עולים לגמר שבוע הבא, אני לא יודע אם אני אהיה פה, מה שבטוח אני עשיתי את שלי. כדורגל עם טרנזיסטור וקנה סוכר, ענק, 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 כל הכבוד. למה לא אוגנדה?